תכירו את ניקי, היא נראה די נורא. בפעם הראשונה שראיתי אותה, ראיתי אותה ככה, כמוכם. בלי סאונד, בלי הקשר, חשבתי שהיא נרקומנית. אבל האבית הזאת היא בעצם פרקינסון. ניקי הובחנה לראשונה בגיל 27. בגיל 38, זה הגיל שלה פה, היא כבר בקושי מתפקדת. התרופות לא משפיעות עליה. אז זהו? הכל אבוד? לאו דווקא. מדע הרפואה מתקדם כל הזמן, בזכות כל רופאה או אחות או מדען שמעזים לנסות משהו חדש. אנשים שמשקיעים זמן וכסף ואנרגיה ואת המוניטין המקצועי שלהם, כדי שאנשים כמו ניקי יסבלו פחות, ואפילו בכלל לא. קל להזדהות עם הרצון של הרופאים לעזור ככל יכולתם למטופלים. אנחנו בני אדם, רובנו לא רוצים לסבול ולא רוצים שאחרים יסבלו. אז המוטיבציה לחדשנות בתחום הרפואי ברורה. הקושי של החדשנות בתחום הזה הוא שהרצון להועיל למטופלים חייב כל הזמן להישקל כנגד ההתחייבות הבסיסית שלנו הרופאים לא להזיק להם. To do no harm. סיכון מול סיכוי. מה יותר גדול? כשמדובר בטיפול רפואי חדשני, הרבה פעמים קשה להעריך. אני אספר רגע איך הכרתי את ניקי. אני מנהלת מוצרים אינטראקטיביים כבר הרבה זמן. בשנת 2012 התחלתי לעבוד בחברה שמרבית לקוחותיה הם חברות בינלאומיות מתחום הציוד הרפואי והפארמה. חברות בינלאומיות ענקיות, שכולן, ממש כולן, שמות לעצמן למטרה לשפר ולהציל חיי אדם בעזרת מדע וחדשנות. אני ניהלתי עבורן אפליקציות שחלקן רפואיות פרופר, וחלקן עזרי לימוד ושיווק בתחום הרפואה. ועם הזמן הבנתי שאת מה שלמדתי מהתעשייה הרפואית, אני מיישמת לניהול מוצרים טכנולוגיים גם בוורטיקלים אחרים, ולכן חשבתי שיעניין גם אתכם לשמוע על זה. החברות בתעשייה הרפואית בעצם עושות כמיטב יכולתן לחשוב כמו הרופאים. כל הזמן לוודא שבמהלך תהליך החדשנות שלהם, הן שוקלות את התועלות הפוטנציאליות כנגד הנזקים הפוטנציאליים. כל הזמן מחשבות סיכונים מול סיכויים. ככל שנדע יותר, נוכל להערך יותר טוב, וזה מתחיל בניתוח שוק. מנהל מוצר רפואי מתמודד עם ניתוח שוק מסובך. רק מיפוי כל השחקנים הרלוונטיים הוא משימה לא קטנה בפני עצמה. אנחנו מכירים את המונח B2B2C. הוא לא ממש מתאים פה. כנראה בגלל שבשרשרת קבלת ההחלטות על רכישת מוצר רפואי, משתתפים המון גורמים, המון בים וסיים. נהוג לחלק אותם בגדול לשלוש קבוצות. הקבוצה הראשונה המתבקשת, Healthcare Professionals, אנשי הרפואה. קבוצה השנייה, Payers, אלה הגורמים המוסדיים שמשלמים על השירותים והטיפולים השונים. גופים כגון מדינות, חברות ביטוח, קופות חולים, קרנות מחקר וכדומה. והשיאים הקלאסיים שבוודאי ציפיתם לראות, הפציינטים, שגם הם משתתפים בחלק מההחלטות וגם הם לא מקשה אחת. אנשי הרפואה נמצאים בלב שרשרת קבלת ההחלטות. הם שומרי הסף, הם קובעים אם למוצר שלנו יש סיכוי בכלל להיכנס לשוק. אני רוצה לתת לכם דוגמה לשרשרת קבלת החלטות כזאת. פציינטית מגיעה לרופאת משפחה. רופאת המשפחה מסווגת את הבעיה שלה כשייכת לתחום טיפול מסוים. ומפנה אותה לרופאה מומחית. הרופאה המומחית עשויה להמליץ על השתלה של מכשיר מסוים. ואז היא תפנה את הפציינטית שלנו למנתחת, שהיא תבחר את המוצר הספציפי, את המותג. במהלך תהליך הטיפול מעורבות גם האחיות בבית החולים ובקהילה, וגם הגורמים שתומכים את אנשי הרפואה, גורמים כמו רכש ולוגיסטיקה, מוסדות לימוד והכשרה, גם הם משתתפים בתהליך במידה מסוימת. גם הגורמים המשלמים שהזכרתי קודם, כי הם בדרך כלל אלו שמממנים את כל הסיפור. אז אנחנו רואים שבעצם לא רק הרופאים מחליטים לבד, אלא יש אקוסיסטם שלם, שהוא לא כתוב בשום מקום והוא משתנה ממוצר למוצר, שאנחנו צריכים בעצם למפות ולאתר אותו. בתוך זה, בכל זאת, לרופאים יש מקום של כבוד, בדרך כלל הם יהיו אלה שאנחנו נרצה לטפח אצלם העדפה חזקה למוצר שלנו, כי הם אלו שיניעו את הביקוש. אחרי שגילינו מי השחקנים,
אנחנו צריכים לגשת לראות מה האינטרסים והצרכים שלהם. אלו בעיות המוצר שלנו יכול לפתור להם. אז כשמדובר במערכת הבריאות, האינטרס הראשון של כולם הוא בוודאי בריאות. אבל בריאות של מי? ובאיזה מחיר כספי ואחר? פציינט מסוים מתעניין כמובן ברווחתו האישית. מקסימום בריאות בשבילי, מקסימום איכות בשבילי. הגורמים המוסדיים מתעניינים יותר ברווחת הכלל או ברווחתו הממוצעת של הפרט. פציינט ספציפי מעוניין שישקיעו בו את כל מה שאפשר וצריך, אבל לא רוצה לשלם על זה יותר מדי, והגורמים המוסדיים בוודאי מנסים להוזיל עלויות. והרופאים הם איפשהו באמצע. זאת הכללה, אבל זה מתקבל על הדעת. תחשבו למשל על מקרה של ניהול תורים במרפאה. האינטרס שלי, הפציינטית שהגיעה היום ממש בדחיפות למרפאה בבוקר, האינטרס שלי עשוי לבוא על חשבון האינטרס של כלל הפציינטים שהגיעו למרפאה באותו יום, או של המרפאה. אז יש אלגוריתם שמסדר את התורים, אבל הרופאה גם מתקנת אותו לפי הצורך. בתור מנהלי מוצר, אנחנו צריכים בעצם למפות את האינטרסים של כל סקטור ושל כל שחקן בסקטור. אז דיברתי על אינטרסים בתחום הבריאות, הרפואה. יש צרכים שהם בתחום התקציבים, התשתיות, המשאבים. ויש גם אינטרסים שפחות מדברים עליהם, כי אולי הם פחות טהורים או פחות נעים, אבל לכל מקבלי ההחלטות האלה חשובים גם האגו שלהם, והיוקרה שלהם, והקידום המקצועי שלהם, והפרסום. אז אם יש אינטרסים כאלה שמתערבים בתהליך קבלת ההחלטות שלנו, ובדרך כלל יש, אנחנו צריכים לדעת גם עליהם. אחרי שאיתרנו את השחקנים ואת הצרכים, אנחנו צריכים לחשוב איך אנחנו בעצם ניתן להם מענה. ופה אנחנו עוברים לסקופ. שימו לב שעד עכשיו, אפילו אם הייתה לנו ביד טכנולוגיה מדהימה או איזה פריצת דרך מדעית, עוד לא יכולנו באמת לגשת לסקופ, כי עוד לא הכרנו את השוק שלנו. אז אנחנו בעצם ננסה לתת מענה לשרשרת שלמה ותואמת של שחקנים כאלה שזיהינו את הצרכים שלהם. אולי אתם חושבים שאפשר לתת מענה בעיקר לדרישות של הרופאים, אם הם הכי חשובים. אז בהכללה, התשובה היא שאי אפשר. פציינט או לקוח של מוצר רפואי הוא לא לקוח שבוי. בעולם הרפואה יש בעיה של adherence. הפציינטים לא בהכרח משתתפים באופן מיטבי בטיפול שהרופאים רשמו להם. אולי רשמו לי תרופה, אבל אני שוכחת לקחת אותה, או שיש לה ריח מגעיל, או שהיא עושה לי כאב בטן, אז אולי במחקרים הראו שזאת התרופה הכי יעילה שיש, אבל בפועל היעילות שלה היא אפס. גם האורתודנט בכיתה ז' יכל רק לתת לי פלטה, הוא לא יכל לבוא אליי הביתה כל ערב לוודא שאני באמת ישנה איתה. אז כן, אנחנו חייבים לתת מענה לצרכים של כלל השחקנים שאיתרנו, כי אחרת אולי יתחיל שימוש במוצר שלנו, אבל הוא לא יימשך. אנחנו רוצים לתת לשחקנים שאיתרנו את המענה הכי איכותי שאנחנו יכולים. ואני רוצה איכשהו לסכם את מה שאני קוראת לו סקופ. הסקופ הוא הסט השלם של הפיצ'רים והשירותים שיש באפשרותנו לייצר, שיתנו מענה איכותי לצרכים של שרשרת שלמה של שחקנים. כלומר, לא ויתרנו לעצמנו, לא בצד של הטכנולוגיה ולא בצד של הביזנס של המשתמשים. אז מה זה מענה איכותי לצרכים? זה בעצם הצד של התועלות. כשאנחנו מגדירים תכולה של מוצר רפואי, אנחנו צריכים לוודא שאנחנו מציבים לעצמנו רף איכות מספיק גבוה. אני אתן דוגמה. אם אנחנו מפתחים מוצר שמקדים אבחון של מחלה בשבוע. אם אנחנו מפתחים מוצר שמקדים אבחון של מחלה בחודשים או בשנים, זאת כבר תועלת רפואית משמעותית, שהיא נותנת לנו גם את היתרון הבריאותי וגם את היתרון העסקי המשמעותי. דוגמה נוספת. נניח שיש פציינט שהוא חייב להישאר במרחק דקות ספורות מהשירותים כי הוא לא שולט בסוגרים שלו. כן, אמרתי סוגרים, נגחך רגע ונתקדם. אז אם התרפיה שלנו תגדיל לו את הרדיוס בעוד כמה דקות, אולי לא שווה להסתכן בשביל זה בניתוח.
אבל אם התרפיה שלנו תגדיל לו את הרדיוס בכמה שעות, הללויה, כמעט שחררנו אותו מהכלא במונחים של שיפור באיכות החיים. אז זה, שוב, יתרון שהוא גם משמעותי מבחינה רפואית, וגם יהיה שווה את הסיכונים הבריאותיים לפציינט ואת העסקיים לנו כחברה. אם לא נקפיד להציב לעצמנו רף איכות מספיק גבוה, אנחנו לא מסכנים רק זמן או כסף, אולי אנחנו מונעים מטכנולוגיה משנת חיים להגיע לשוק, וזה כבר ממש חבל. חלקכם אולי שואלים את עצמכם, למה בעצם אנחנו משקיעים כל כך הרבה זמן בהיכרות עם השוק ובהגדרת תחולה? זה מאוד איטי ולא אופנתי. אז הסיבה היא שמוצר רפואי לוקח הרבה מאוד זמן וכסף לפתח. לפעמים מפתחים גם חומרה לצד התוכנה, עוד גורם מעכב, דרושים המון אישורים, בדיקות, תאומים. אתם מוודאי מבינים שזה לא תחום שבו אפשר להשיק מין מוצר כזה חצי אפוי לשוק ולראות איך השוק מגיב. אם טעינו בסקופ או החזרנו פיצ'ר, כל תיקון גם כן יהיה איטי ויקר. לוקח זמן לבסס מחדש גיבוי מדעי ולקבל אישורים לניסויים חדשים ולהתאים את כל האזורים במוצר שמושפעים מהטעות. בעיה. אלה מכם שבתחום התשתיות לאנטרפרייז, למשל בסטורג' או בתקשורת, בטח מזדהים עם ההכרח לספק מוצר שיפעל כמובטח מהיום הראשון. אבל חלקכם אולי חושבים, טוב, המוצר שלי לא כזה מסובך, השוק שלי לא כזה מסובך, אני עובד בלין, אני עובדת באג'ייל. אז כן, תיהנו מהיתרונות של ניסוי ותהייה, למען הדיוק, המקצועי, גם בעולם הרפואי יש עכשיו הרבה יותר כניסה של מתודות של לין ואג'ייל בתוך כל האיטיות הזאת. אבל מה שאני כן מציעה לכם לעשות, גם לאלה מכם שעובדים בקצבים הרבה יותר מהירים. אם המוצר שלכם לפני השקה, אני מציעה שתזהו את האזורים הקריטיים במוצר שלכם, ובהם תשקיעו את מרב מאמצי התכנון, גם אם אתם לכאורה מסכנים רק זמן או כסף. אם יש לכם איזשהו דדליין קשיח, למשל של פרזנטציה למשקיעים, אז בכלל כדאי. ואם המוצר שלכם כבר בשוק, אני מציעה שתרימו את הראש מדי פעם, אל מעבר לפרסונות המוכרות, מעבר ללקוחות הישירים, ותראו אם אתם מצליחים לאתר עוד מקבלי החלטות, או ממליצים, או משפיעים, שאם תראו להם שהמוצר שלכם עונה גם לצרכים שלהם, תוכלו לכבוש עוד שווקים. זה אולי נדמה כמו ללכת אחורנית, לחזור להתחלה, אבל ההליכה הזאת אחורה היא יכולה להיות הרמז שלכם איך להתקדם. תקשיבו למשוב של מנהלי המחירות ותצאו לתצפת בשטח, וכמובן יש את האנליטיקס שאנחנו רגילים להשתמש בהם. כל אלה יעזרו לכם לחזק את היסודות כדי שתוכלו לבנות עוד קומות, לגדול. ועכשיו אני אדבר על רגולציה. אם אתם חושבים שאתם אישית לא כפופים לשום רגולציה, אבל המוצר שלכם שומר נתוני שימוש, אז אני ממליצה לכם לצלם לעצמכם תזכורת קטנה. את זה תבדקו מה זה אחר כך, ובינתיים תהיו איתי, כי תאמינו לי שאתם בקרוב כן תהיו כפופים לרגולציה, גם אם אתם לא יודעים על זה עדיין. בתהליך של חדשנות, בדרך כלל מתייחסים לרגולציה כאל עול. אבל בעולם הרפואי הרגולציה כל הזמן נוכחת, בכל שלב ושלב מהפיתוח, ואי אפשר להתעלם ממנה. אתם מכירים את ג'ימני קריקט, המצפון של פינוקיו? אז הרגולציה היא כמו ג'ימני קריקט שרץ אחרינו, ואנחנו יודעים שכדאי שנקשיב לו, אבל תכלס מתים להיפטר ממנו כבר. כנראה בגלל שהרגולציה מבוססת על מה שהיה. אין חוקים על מה שעוד אין, על מה שעוד לא המצאנו. בכל תחום חדש או טכנולוגיה חדשה, יכולים להיות היבטים שהרגולציה פשוט לא יודעת איך מתמודדים איתם, כי הם לא מתאימים לשום חקיקה קיימת. רק לאחרונה שמענו שהרשות לניירות ערך אסרה לשלב חברות שערכן נסמך על ביטקוין במדדים של הבורסה בתל אביב. כי הרגולציה מופקדת על הפחתת סיכונים, ואיזו דרך יותר פשוטה יש להפחית סיכונים מלהגיד אסור לכם להסתכן, וזהו. אבל אנחנו כן רוצים לחדש. אז מה נעשה? החיכוכים הכי סוערים וממושכים שאני הייתי מעורבת בהם
היו בין אנשי ה-UX למשפטנים, כשכל צד ניסה להגן על אינטרסים שונים של אותם משתמשים בדרכו. למשל באפליקציה שאוספת מידע רפואי על פציינט. איך ומתי נעדכן את הרופא במידע הזה? האם הפציינט חייב לעדכן באופן אקטיבי? האם הפציינט חייב להסכים לכל עדכון? והרופא, האם הוא חייב להסתכל על המידע? ואם כן, בתוך כמה זמן? באיזו תדירות? האם הרופא יכול לקבל מידע ישירות לסמארטפון, או שהוא צריך לקרוא אותו מדף, או שצריך לייצא קבצים מסוימים? ה-UX רוצים להפחית מאמץ קוגניטיבי וחיכוך. מוצדק. המשפטנים רוצים לוודא שמידע רפואי רגיש לא סתם מרחף לו בענן, כן זוכה להתייחסות, לא זוכה להתייחסות, גם כן מוצדק. אז אנחנו כמנהלי מוצר שוב חוזרים למיומנויות הבסיסיות שלנו, של לאזן בין אינטרסים, ולגרום לאנשים לדבר אחד עם השני, כדי שלא רק יתיחו דרישות זה בזה, אלא באמת יתקשרו את הצורך האמיתי ואת הנימוקים לדרישות האלה, ולתעדף משאבים, ולעבוד לפי היעדים האסטרטגיים. ולכן אני מציעה שבמקום להתייחס לרגולציה כאל עול, כאל הנודניקים האלה שמפריעים לנו להתקדם, אנחנו נתייחס אליהם כאל השותפים שלנו לחדשנות, כאל חלק מהצוות. אי אפשר להשיק מוצר בלי ניסויים קליניים וניסויים משתמשים ומחקרים ובדיקות ואישורים. וחייבים לפרט על כל מוצר לא רק את היתרונות והתועלות, אלא גם את ההשפעות השליליות האפשריות. חייבים להגדיר תחולה מאוד מדויקת ולעמוד בה. אם אמרנו שהמוצר עושה משהו, הוא חייב לעשות אותו. חייבים גם לפרט מה המוצר לא עושה. בהשראת הרגולציה, אנחנו משתמשים בטבלה שנקראת Features and Claims. כותבים מה הפיצ'ר עושה בפועל, ולצד זה מה אנחנו טוענים שהוא עושה. שזה נשמע כמו כפילות, אבל זה כלי מצוין להגדיר תחולה מדויקת ולעמוד בה. כשהתרגלתי לעבוד עם הרגולציה וכל מה שהיא מסמלת, זה בעצם הוביל אותי להיות הרבה יותר כנה עם עצמי ועם הצוות שלי ועם הלקוחות שלי. תאום ציפיות, שקיפות, אמינות. אולי לך או לך אין רגולטור על הראש בכזאת אינטנסיביות. אבל אם היה לכם פה רגולטור, מה הוא היה אומר לכם? במה הוא היה דוחף אתכם להשתפר? ה-FDA אומר לנו, "It is important to recognize that quality cannot be tested into products. Quality should be built in by design." במונחים שכולנו מכירים, זה אומר לכתוב ספקס מקיפים ויסודיים שיעזרו למוצר שלנו לעמוד בכל תרחישי השימוש השונים המשונים שהוא ייתקל בהם במציאות. לא לבנות על זה שה-QA יעלו על מה ששכחנו כקו הגנה עיקרי. שאת זה נגיד אתם יודעים מהיום הראשון בתפקיד, אבל במציאות אנחנו יודעים שיש דחף לעגל פינות ולדחות לאחר כך. לא לכם, לאנשים שלא באו לכנס. תמיד יהיו לנו בשרשרת קבלת ההחלטות, משפיעים, מקבלי ההחלטות, מבצעים, שלא יסתכלו עלינו אפילו בלי אישור רגולטורי. הרגולציה נותנת לנו תעודת איכות אמיתית ואמינה, שקשה להשיג אותה, ולכן הציבור סומך עליה. אז נעשה עוד מבדקי שימושיות, ואפילו נוסיף פיצ'ר שמסביר איך סורקים QR קוד אם זה מה שצריך. ונמצא דרך לסמן גוונים של נוזלי גוף, כך שיהיו ברורים על כל סוג של צג, גם לעברי צבעים. ונוודא שהאפליקציה שלנו נותנת שירות רציף, גם אם הווי-פיי קורס. והכל נוודא ונתעד ונבדוק שוב ושוב, עד שנדע שעשינו כל מה שאפשר כדי למקסם את התועלות ולמזער את הסיכונים. וגם נקבל על זה את האישור המיוחל. כי בסופו של דבר זה כן שווה את המאמץ. לסיכום. יש טיפול שנקרא DBS, Deep Brain Stimulation. בלי לייפייף את זה, מדובר בהשתלה של סוללה בבית החזה, כבלים חשמליים ואלקטרודות במוח. האלקטרודות שולחות פולסים חשמליים שמתערבים בפעילות הנוכחית של המוח, שמתבטאת למשל כמחלת פרקינסון, כמו של ניקי שראינו אותה רועדת בתחילת המצגת. עכשיו אתם יכולים לשער את כל תלאות הפיתוח והרגולציה. כי אנחנו מדברים על לפתוח לאנשים את המוח ולהשתיל בו אלקטרודות, כן? זה חתיכת סיכון.
ובסוף שרשרת קבלת ההחלטות, ניקי, הפציינטית, למרות הפחד ההגיוני ביותר מהניתוח, היא הסכימה לעבור השתלה של מכשיר DBS. והיא זכתה לא לסוף טוב, אלא להתחלה חדשה טובה. התועלת עלתה עשרות מונים על הסיכון. ובשביל זה, תסכימו איתי, שווה לעבור את כל תלאות החדשנות. תודה רבה.